היי. היי, שלום. אנחנו פה בפינתנו, מה קורה אחרי ההופעות? אני וקפיטן למוש. הלאה, אני ממש שלומך. אתה זוכר שזה יום הולדת שלה מחר, אני רוצה להפתיע אותה. מה פאק? אל תגיד פאק, זה סרט פרסום... סרט ברכה שלה. אמא של פרינסס. היי. איזה הופעה. את חמודה. כן, תראי לי את החזה שלי. כדורי ספוג כבר עשינו היום? לא. זה טוב שכך. כדור הזומבי. כדור הזומבי זה ניתן לי על ידי איש זר במשפט פלמודים. אני לעולם לא אשכח את מה שאותו זר אמר לי. הוא שם לי את הכדור ביד, הוא הסתכל לי בעיניים ואמר לי כך. זכור שיש לנו רק את זה ליומיים הקרובים עד שנצליח לקנות.